מאז תחילת השנה, קוריאה הצפונית ערכה 24 ניסויים בליסטיים כשהיא מאיימת על יפן, קוריאה הדרומית ואפילו ארצות הברית זאת כדי לשפר ולשמר את כושר ההרתעה שלה ואחד מאותם ניסויים כלל הראשונה מזה חמש שנים ירי מעל הארכיפלג היפני שמי הוא רמי מערוץ לאומנות ובסרטון זה נזכור את הירי הקוריאני המשטר הדיקטטורי היושב בפיונגיאנג הוא בעל בעלות ברית מעטות ביותר ואלו הן סין, איראן, סוריה של אסד ורוסיה. תחת סנקציות כבדות ביותר לא היו לו ברירות רבות אלא ליצור מערך טילים בליסטיים בין יבשתיים וכמובן נשק גרעיני איתו יוכל להרתיע את המתחרות העיקריות שלו והן קוריאה הדרומית, יפן, טיוואן וכמובן ארצות הברית. בשלושה באוקטובר היא ירתה טיל בליסטי בין יבשתי מהגבול שלה עם סין כ-4,500 קילומטרים מזרחה מעל הארכיפלג היפני כשזה נפל באוקיינוס השקט מדובר בירי הראשון מעל יפן עצמה מאז 2017 כשזה היה הניסוי ה-23 שלה מתחילת השנה ובכך 2022 שוברת את שנת השיא של 2016 עם 20 ניסויים סך הכל מדובר בהתגרות ישירה הן ביפן והן בארצות הברית, כשאותו מרחק מאפשר לה לפגוע בבסיס הצבאי האמריקאי שבהיגועם. פיונגיאנג ממשיכה לשכלל את היכולות הבליסטיות והגרעיניות שלה כדי ליצור לעצמה כושר הרתעה, עם יכולת עתידית לפגוע בצפון אמריקה ובכך להבטיח לעצמה קלף מיקוח לא רק למען הישרדות המשטר, אלא אף כדי בעתיד להסיר מעליה את הסנקציות הניסוי הנוכחי מגיע על רקע המתיחות בין ארה״ב ונאטו לרוסיה וכמובן נגד סין סביב טיוואן לקראת ועידת המפלגה הקומוניסטית הצפויה ב-16 באוקטובר אבל הוא גם מגיע לאחר ביקורה של סגנית נשיא ארה״ב קאמלה האריס זו ביקרה בין ה-25 ל-29 בספטמבר הן ביפן והן בקוריאה הדרומית עם הבטחות סיוע לטיוואן כשהספקת הנשק האמריקאית למדינת האי מגיעה לשיאה גינויים לסין עצמה כיבוד מורשת שינזו אבה, מורשת של מיליטריזציה יפנית ושותפות אמריקאית יפנית נגד סין, הגברת שיתוף הפעולה האסטרטגי עם קוריאה הדרומית ואפילו ביקור בשטח המפורז בין הדרומית לצפונית, צעד שהוא התגרות ישירה. קוריאה הצפונית הצדיקה את ירי הטילים הבליסטיים, ירי נוסף התרחש ב-5 באוקטובר עם שני טילים בליסטיים שנפלו בים יפן, כתגובה להתגרות האמריקאית. בתגובה, נוסד המטוסים האמריקאית, הרונלד רייגן, ערכה עם הצי הקוריאני תרגיל ימי בים יפן ב-7 באוקטובר לצד תרגילים אוויריים שכוללים את חיל האוויר היפני עם מטוסי F-35, מטוסים ששלוש המדינות מחזיקות בהם ואף ירי טילים בליסטיים של קוריאה הדרומית. בשבועיים האחרונים הצפונית ערכה סך הכל חמישה ניסויים בליסטיים עם שמונה סוגי טילים שונים וזו מנסה לנצל את המלחמה באוקראינה כהזדמנות להגביר את הלחץ במזרח הן עבורה כדי להחליש את הברית האמריקאית באזור והן עבור בעלת בריתה הסינית שנערכת לוועידת המפלגה הקומוניסטית. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על הירי הקוריאני. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.